يلا بينا نبي تو خزون. ايه كاتلانية مكبتة زوت يلا ايفو ازون يمسا شكه شكه دكا וואי, הורידו אותי, הורידו אותי בצליפה, ואני שעה בונה, זה כמו איזה טמבל. וואי. איזה אפס אני. יא אללה. וואי, אני לא מאמין. איך שומעים אותי בלייב גם עכשיו, כמו איזה אפס. אך, איך נפלו גיבורים. הנה על הלייב הזה, אני סוגר אותו, הוא חרא. הוא מפריע לי. Okay.